אתה מכוון אותו? מאיפה? מפה, מהנקיק הזה. מזה? וואי. טיפה אליי, עידו, טיפה. טוב, תקשיב לאבי, אני לא מתערב. יפה. אבל פה יש את המדרגה הזאת. בסדר גמור. המדרגה הזאת, אתה בסדר איתה? סע, אתה עולה אותה, סע. אתה לא נוגע בכלום. מיגון. אי אפשר לבוא עם הגלגל לפני, אם אין לו... אז תקשיב, אז זהו, בדיוק. סע טיפה אחורה, שמאלה. ואת ההגה שמאלה. טיפה לכאן. שמאלה? טיפה לכאן, אני רואה שהגלגל ההוא יקבל גובה. עוד טיפה היית צריך. עלית. יפה, אליפות. עוד מדרגת למעלה, פה אין כלום. זהו, עלה. רגע, תאר מה פה על המדרגה הזאת עכשיו. תעלה את זה. עלית. למה, תסתכל למטה, תראה כשהדרייסט פה הביצה. כלום. הביצה נוגעת. קח אחורה. הביצה? נוגע? לא נוגע, כמעט. ביצה תיגע עכשיו. אז תקשיב, אתה צריך. חכה, אל תזוז. נזור לך אבן פה. לא, אתה... על המילי. אתה פשוט איפה הפקק של הביצה. לא, הסברתי לצד. אתה על הביצה. אתה לא מרגיש כואב? זוז. קח אחורה. תן לו טיפה אחורה. יפה עולה, יפה. יפה. יפה מאוד, זה הכל. יאללה. זהו, עלה? צלם. אתה לא נוגע. לא נוגע, סע, עלית. אלוף! איזה יופי. אלוף. זהו, למעלה. זהו, תופס, חבל על הזמן. מודבק.